משהו בישיבה, רק שהם בישיבה, רק מאימת הביקורת, ברכי שהיא תגיע, יברחו מכאן, כתינוק הבורח מבית הספר. איך אפשר להתחזק בעניין זה בשבילנו ובשביל עם ישראל? יש פה שני דברים. שקידת התורה ועדיפות לצבא. לגבי עדיפות לצבא או ללמוד תורה, ידוע. סיום ספר מסילת ישרים על מידת החסידות. החסידות היא אחת, אבל דרכי החסידות שונים. יש חסיד שלומד תורה, יש חסיד שעובד, יש חסיד שסוחר. בימינו יש חסיד בענייננו שלומד תורה, ויש חסיד שהולך לצבא. הוא חסיד, כי מדובר שהוא לא חייב, אלא הוא רוצה, הוא חסיד. גם אדם לא חייב ללמוד בישיבה. הוא חסיד. זה חסידות וזה חסידות. ואדם לא יכול לעשות כל החסידויות בבת אחת. כמו מה שאומר מסילת ישרים, בכל דרכיך דאהו. מבואר בספר מוסר אביך, בפרק בשם הזה. אדם לא יכול לעשות כל המצוות בבת אחת, הוא צריך להתמקד במה שהוא עושה. אז מי שבצבא צריך להיות כולו נתון לצבא. מי שלומד תורה, כולו נתון ללימוד תורה. אחר כך ילך לצבא. הרי ידוע, פטור אין, דחייה יש. עוד 5 שנים ילך, עוד 10 שנים. עוד 15 שנה, עדיין תהיינה מלחמות. מכיוון שהוא לומד תורה, הוא יביא תועלת יותר גדולה לצבא. כי צבא זה לא רק נשק, אלא כמו שאמר נפוליאון, זה מורל. המורל שווה פי 3 מהנשק. ככה הוא אמר. ועוד הרבה מצביעים גדולים בעולם אמרו את זה. ברוך השם, בצה"ל יש מורל גבוה, אבל ככל דבר יש עוד מדרגה, עוד מדרגה. קוראים לזה תורת המשאבים המוגבלים. יש לנו משאבים מוגבלים. אי אפשר לעשות את הכל. לכן איש על מחנהו ואיש על דגלו. תורת המשאבים המוגבלים גם מנתחת את הטווח הקצר ואת הטווח הארוך. צריך אנשים בטווח קצר. יש עכשיו אויב, בוא תראה בו. ויש טווחים ארוכים. גם בצבא יש טווח ארוך. יש חייל, במקום ללכת עם נשק, הוא יושב בחיל מודיעין, הוא מתכנן דברים לעוד שנה, לעוד 10 שנים, לעוד 20 שנה. צריך גם טווח ארוך. אי אפשר רק טווח קצר. יש משרד הבריאות, מחקרים רפואיים, אבל בינתיים יש אנשים, אין להם תרופות. אין להם כסף לקנות תרופות. נכון, זה עצוב מאוד, אבל בזכות המחקרים לטווח ארוך, בסופו של דבר נציל יותר אנשים. אז אולי כולנו נלך לטווח ארוך? לא. צריך טווח קצר, טווח בינוני, טווח רחוק, ככה בנוי צה"ל, ככה בנוי משרד הבריאות, ככה בנויה כל מערכת. ואני הדל, כשלמדתי מדעים,
הייתי צריך לעשות השתלמות במרכז למחקר גרעיני. אמר לי הבוס, זה העבודה שלך. אתה צריך להמציא פתרון לשאלה הזאת. סע. הנה מה שיש בידינו, סע. זהו, נתן לי מעבדה גדולה כמו בית המדרש הזה ופלוס החלק השני. אני הייתי שם לבד. הוא אף פעם לא אמר לי, נו, זה מתקדם. הוא יודע שאני מתקדם. יגיד לי, נו, זה ילחיץ אותי. אף פעם לא אמר לי, נו. רק פעם אחת אמר, יש עוד מדען איטלקי שחוקר את הנושא הזה. בבקשה, סידרנו לך פגישה איתו. מדען איטלקי, טוב. כל מה שהוא ידע, ידענו יותר ממנו. כן, אז לילה טוב, שלום. וזהו. מחקר בדבר שאין לו שום תועלת מיידית. מי שמבין במה מדובר, קופסת ניצוצות נסרקת בחללית כדי לצלם קרינה קוסמית. בסדר. אבל בסוף, יהיה לזה תועלת. אף על פי שלא יודעים איך, יהיה לזה להתפח ארוך, לצלם קרינה קוסמית בחלל. לכן, איש על מחנהו, איש על דגלו, אדם, הוא הולך לצבא, צריך להיות חייל טוב, אדם לומד תורה, ילמד, ילמד, אחר כך ילך לצבא, יהיו עוד מלחמות. כמה זמן יהיו עוד מלחמות? הרבה. כמה זה הרבה? עשרות שנים, מאות שנים, מי יודע. ולכן אדם יושב פה בשקט, בכל יום. יש לי נכד, חתם 8 שנים בצבא, אבל הוא רק יושב על מחשב בשביל תכנונים ארוכים. וזה לא שווה, זה שווה. אז יש תכנונים ארוכים מדעיים, יש תכנונים ארוכים. עוז, התורה, הגבורה וכו'. כידוע, יש היום 500,000 אנשים ביהודה ושומרון, על ידי אדם אחד, זקן, שלמד תורה כל היום, וכמה תלמידים שלו, שגם למדו תורה כל היום. ומתוך כך הלכו, הקימו התנחלויות, וזה 500,000 מתוך התורה. עכשיו יש פה עוד שאלה, שיש תלמידים בטלנים. הוא מעשה בתלמיד שאמר לרב ציודה, בישיבה יש בטלנים. אמר לרב ציודה, כולם בטלנים או חלק בטלנים? זה חלק. הבטלנים, הם לא לומדים בכלל? כן, לומדים. אז מה אתה רוצה מהם? כלומר, צריך להיזהר מהכללות. ובכלל, לא להירשם בוועד למען חיפוש מומים אצל אחרים. אדם צריך לתפוס את עצמו, להטיף מוסר לעצמו, ולא לאחרים, ולא לדון אחרים. אתה לא מורשה לדון אחרים. אפילו בית דין, הוא דן לפי העובדות. אבל הוא לא דן לפי הכוונות והעולם הפנימי. אתה צריך לשלם, תשלם. אדם, אל תדון את חברו עד שתגיע למקומו. וכיוון שלעולם לא תגיע למקומו, לעולם לא תדון אותו. נקודה. אתה לא יודע מה עובר עליו. אתה לא יודע כמה קשה לו להתרכז בלימוד. ואולי גם מה שהוא לומד פחות, זה מאוד קשה לו. הוא לא מצליח להתרכז. יש לו הפרעת ריכוז וקשב. לא יודע מה יש לו. ובכל זאת, הוא נשאר בישיבה והוא לומד. מי יודע? אנחנו מכירים תלמידים שהיו בטלנים בטלנים, ובסוף יצאו תלמידיכם גדולים. יש הגדנים שהגדנים, ולא יצא מהם כלום.
הקיצור, לא לדון את חברו. אתה לא יודע מה הנתונים שלו. אני אוהב לספר סיפור על ראש אולפנה, שכל ראש חודש הזמין רב כדי לרומם את התלמידות. אבל אותו ראש חודש ראו אדם בלי ציצית, בלי כיפה, חילוני. מוזר. טוב, ראש האולפנה יודע מה הוא עושה. אמרתי, אני רואה שאתם תמהות ממצמצות עיניים, איך אומרים בעברית מבולבלת, מפלבלות, לא יודע מי המציא את המילה הזאת, עיניים. נכון, אני לא דתי, אני לא אנטי דתי. אדרבה, יש דברים בדת שלכם מאוד יפים. למשל, המצווה הזאת היא מאוד טובה. הסביר בצורה חילונית למה היא מאוד טובה. הבנות סבו עונג. תרגיל מחוכם של ראש האולפנה. אחר כך הוא אמר, ויש מצוות אצלכם, אני ממש לא מבין. למשל, המצווה הזאת, אתם מבינות? זה נראה טיפשי. התחילו להתווכח איתו בהתלהבות קודש וזה לשכנע. תרגיל מחוכם. אחר כך הוא אמר, יש אצלכם דבר שכחתי, זה נקרא צנוע, צניעות, צניעות. אני רואה שהבגדים שלכם לא כל כך צנועים. התחילו הבנות להסתבך ולהתבלבל ולהתווכח. תרגיל מחוכם. בשלב זה פתח את התיק שלו, הוציא כיפה, טלית קטן, אמר אני מהיישוב הסמוך. תרגיל מחוכם. קמה בת ואומרת, תראה, אני בטוחה שאשתך יש לה בגדים יותר צנועים מהבגדים הקצרים שלי. אבל אני, במשפחה שלי, שאני חיה, החילונית, בשביל הבגדים האלה אני יורקת דם. אסתום את הפה שלך. סיום בלתי צפוי לחלוטין. סיום מאוד מעניין. פעם נתתי שיעור לנשים, סיפרתי את הסיפור הזה, אומרת אישה, אני הייתי תלמידה באולפנה הזאת כשזה קרה. אמרתי, אתם רואות? שאני לא ממציא דברים? אל תדון אחרים, אל תדון. יוב, פרק 5. אתם מוכנים לא להטיף לי מוסר. אתם לא יודעים מה עובר עליי. אז תסתמו את הפה שלך, שלכם. אני לא צריך הטפת מוסר שלכם. אני צריך עידוד וחיזוק. זה הכל. אבל בי שיוב היה נביא, אבל הוא אמר שטויות קודם. וגם השלושה היו נביאים. שבע נביאים אומות העולם. בלעם, אביב באור, יוב, ארבעת החברים שלו, שבע. הוא בכל זאת נותן להם על הראש. אז אל תשפוט אף אחד, אם אתה רוצה, תעזור לו, תעודד אותו. מה אתה רוצה? אפשר עזרה, אפשר זה שהוא בא. חברותה, לא יודע מה. אבל לא, לשפוט את הזולת, אתה לא יודע מה עובר עליו. זה מחלוקת אצל החוקרים, אם בכלל אדם א' יכול להכיר, להרגיש, להבין מה קורה באדם ב'. רוב החוקרים אומרים שזה בלתי אפשרי. יש אומרים אפשר במידה מסוימת. לא, צודקים, אפשר במידה מסוימת. אבל אתה לא יכול להיכנס לתוך השני ולחשוב כמו השני ולהרגיש כמו השני. זה נקרא באנגלית Communication of Consciences, לא יודע איך אומרים בעברית. תקשורת בין מודעויות, לא יודע. לא. אז לכן, עזוב אחרים, אל תשפוט אחרים, אל תשפוט חברים, אל תשפוט דתיים, אל תשפוט חילונים, אל תשפוט חרדים, אל תשפוט, יש עוד סוגים. ימנים, שמאלנים, אל תשפוט אף אחד. ומעשה במכינה, שבהתחלה התלמידים לומדים שם חלש. חודש אלול, לא. חודש תשרי, חודש כסלו, מגיע חנוכה. מי שלא למד שלושה חודשים, אומרים לו,
בא הוא ראש הישיבה, והרם שלו, אמרו לו, רצינו לדבר איתך. כן, זה יעשה טוב, גם אני רציתי לדבר איתכם, כן. שרציתי לומר תודה. לפני שבאתי למכינה, הייתי נבלה. הייתי מלכלך את הבית, ולא שוטף כלים, ומכה את האחים שלי, ומכה את אמא שלי, נורא. מאז שאני פה, אני מנקה בבית, שוטף כלים, עוזר לאחים בשיעורי בית, עוזר לאמא שלי. אז רציתי לומר לכם תודה. מה רציתם לומר לי? שום דבר, התבלבלנו איזה שום דבר. ובסוף, הוא יצא ראש ישיבה. בסדר. אז לא למהר לשפוט את הזולת. אתה לא יודע מה עובר עליו, אתה לא יודע. אי אפשר לדעת, כן אפשר לדעת. לכן, נכון, יש תלמיד יותר שגדן, אחד פחות שגדן, אחד בורח מבית הספר, אבל עובדה שהוא נשאר בישיבה. ולא עוזב את הישיבה. אף על פי שיש לו חשק ללכת לצבא. כי צבא, כולם מבינים, מצווה גדולה, אידיאל גדול. כל זאת הוא נשאר. אז רואים, יכול ללכת. אצל החרדים אדם חייב ללמוד בישיבה. אחרת הוא מאבד הערכה בציבור. בנוסף לך, הוא צריך ללכת לצבא הכופרים. אז כדי לא ללכת לצבא הכופרים, הוא לומד בישיבה, אבל מישהו לא אוהב ללמוד. אבל אצלנו, מי שלא אוהב ללמוד בישיבה לא לומד. ממילא גם מי שלומד, המשפחה אומרים לנו, מתי תעשה משהו נורמלי? משהו מועיל, משהו מקצוע, משהו במקום. לומד איזה שור שנגח פרה, אף שור לא נגח אף פרה לנגד. מופעלים עליו לחצים. פעם באבא אומר, מה יהיה הבן שלי? לומד פה כבר כמה שנים. שיעשה משהו מועיל. מה יצא ממנו? אמרתי, יצא ממנו רב. לא, נכון, לא מתאים. אמרתי, יצא ממנו רב. לא, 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 לא מתאים. יצא ממנו מלמד. לא, לא מתאים. בסוף יהיה לרם גוני. ילמד לשם שמיים. לא ידעו מה לענות על זה. ובסוף הוא יצא. גם רב, גם רם, גם מלמד בתלמוד תורה. ופי שהוא היה נראה כזה קטן, מסכן, חלוש, חסר אופי וזה. אתה לא יודע. אל תלחץ. אז מי שלומד בישיבה וגם במכינה, זה בגלל שהוא רוצה. אם יש לחץ במשפחה, זה לחץ נגדי. מה שלומך, גברת ברגר? בסדר, והבן שלך? הוא לומד בטכניון, עושה משהו מועיל. הבן שלי הוא סתם לומד בישיבה. שנה אחת, בסדר, בסדר, אבל הוא מגזים. הוא כבר 3-4 שנים. שיעשה משהו מועיל למולדת. גברת ברגר, אולי הבן שלך מוכן לדבר איתו, בסדר. מכירים את הלחץ הזה שמופעל. ובכל זאת, הוא לומד בישיבה. וקשה לו ללמוד, והוא נשאר. הקיצור, הטפת מוסר, אנא להשאיר את זה לראש הישיבה. ושמתי לב, ראש הישיבה אומר, צריך להיות בבדיקות. הוא לא מטיף מוסר. אז כנראה הוא יודע מה שהוא אומר, ראש הישיבה. נכון, כיוון שהוא לא מטיף מוסר, אז הוא לא ממלא חובתו. אז אנחנו צריכים למלא חובתו. נו, מה נעשה? מה? הוא לא מבין ערך התורה, הוא לא. קיצור, הוא לא. עזוב, הוא יודע מה הוא עושה. טוב, עד כאן בעזרת השם. יש עוד טיפה זמן. עוד טיפה זמן. הרב. כן. הרב הזכיר על שלתורה יש השפעה של ירוקת טווח. כן. יש דבר כזה ש... אבל כל מי שעושה מצווה, לא רק לימוד תורה, גם מי שלומד תורה שעה,
זה בסוד חיבור הנשמות. אז זה נכון, גם מי שלומד קצת, זה מיד מרומם. אבל אנחנו מדברים פה לא על דברים רוחניים, רזיים. מדברים על דברים פשוטים, עיוניים, ארוכי טווח, כמו שלפני הבחירות בעיתונאי. הוא אומר לי, מה יהיה בבחירות? אני לא יודע, אני לא נביא. אבל אם יהיה ככה, תעשו ככה, אם לא יהיה ככה, תעשו ככה. אני לא יודע מה נעשה. אבל ריחמתי עליו, הנה אדם, ילדים, פרנסה. אמרתי לו, לא הפוליטיקאים קובעים את הפוליטיקה. אלא מי קובע? אמרתי לו, אני. זה כבר מעניין, הרי. איך אתה קובע? אמרתי, לא אני לבד. אנחנו אנשי הרוח ואנשי האמונה. ואיך אתם קובעים? אנחנו חושבים מחשבות. המחשבות האלה מתפשטות באומה, חודרות באומה, ומתוך האומה חודרות גם לפוליטיקאים, ועל פי זה הם מנהיגים את האומה. הוא אמר לי, כבר חודרות מחשבות, חודרות, חודרות. כמה זמן זה לוקח? אמרתי לו, 50 שנה. הוא אמר, אני לא שואל אותך מה יהיה בעוד 50 שנה, אני שואל אותך מה יהיה מחר. מחר יהיה מה שהתחלנו לפני 50 שנה. עד כאן.